איניק, אילה, תראו, הסרט מתחיל! צופים יקרים, בסרט זה השקיעו אנשים רבים שעות רבות, במחשבה, צילומים, משחק ועריכה. למען ההנאה המרבית של כולנו, אנו מבקשים לחבות אורות וטלפונים סלולריים. תודה מראש וצפייה מהנה. סרט למזכרת. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. כפיר יהודה ישראל. סבא, אריה, יהודה, ישראל. אני כפיר, הנכד שלך. באתי להזמין אותך לבר המצווה שלי. סבא, אברהם, אריה, לייב, רויזמן. אני כפיר, הנכד שלך. באתי להזמין אותך לבר המצווה שלי. האמת שזה לא כל כך פייר לתת לתינוק קטן ושברירי שבקושי נולד וכבר מבצעים בו פעולה כירורגית לא פשוטה, כזה שם עוצמתי וחזק, כפיר יהודה ישראל. אבל ככה זה כשהשם משפחה שלך עשוי מברזל. תגיד, אתה רוצה לדבר על זה? כן. ספר, מי זה כפיר? כפיר זה אני. אני קם בבוקר, אומר מודה אני, מצחצח שיניים, מתקלח, מתלבש, יורד למטה לחפש אוכל, אוכל, אמא לוקחת אותי לישיבה. מתפלל, לומד, משחק. חוזר הביתה עם חברים, נח. קם ומתקלח, אוכל ארוחת צהריים, שירותים, מתקלח, הולך להתפלל מנחה, אחר זה עושה שיעורי בית, משחק עם האחים, מתקלח, אוכל ארוחת ערב, הולך להתפלל ערבית ולישון. אבי. סליחה, כפיר, מלאו לך 13 שנים. תאר לי אותם. תמונה אחת שווה 1,000 מילים. מי ניתן לי על חיי לחזור? לסובב את הגלגל אחור. מה הייתי משנה? הייתי משתנה? זו שאלה שלא ידע לפתור. וואו, כאילו שזה היה אתמול. כן, הזמן עובר מהר כשנהנים. כפיר, אתה יודע, רק אני ואתה פה. ספר לי על אלה שהכי קרובים אליך. אני רוצה להגיד לך שמשפחה לא בוחרים, אבל אם הייתי צריך לבחור, לא הייתי בוחר אחרת. ואני מאחל לנו להמשיך כך עד 120. אמן. ועוד ברכת כהן. יש לי אמא מיוחדת, אמא מפנקת ודואגת שלא יחסר לי כלום. כי אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא, ואין בעולם דאגה כמו דאגה של אמא, ואין בעולם מי שיאהב אותך כמו אמא, רק אמא שלך. אבא הוא דמות לחיקוי, ללמוד איתו זה כיף. ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער לך בלב?
וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל, אין שום דבר כואב. שהבניין הזה יהיה בניין הדעת. איש עזך ילמי ימצוא, וכל שנבקש כזוג לא יהי. שימיק, אך טוב החסד, ודואג לסדר. הילה תאומה, אשת סוד. למען החיים וראיי, למען החיים וראיי. שירה, אחותי הקטנה, שכיף לי להיות איתך. השלום בא. זכיתי בצ'ופר. מה? עוד שתי אחים גדולים, חגי ומיכל. שיחות של מבוגרים, אתה יודע. חי ונעי, דברנה, דברנה, השלום בא. סבתא יוטה, אני מאחל לה הרבה בריאות ונחת יהודית. רפואני השם, כי נבהלו עצומוי, אוי ונפשי נבהלו מאוי. וסבתא צילה, היא דואגת, היא מחבקת, היא מפנקת, ונותנת צצות טובות. בקיצור, האיצס גייבר של המשפוחה. כפיר, מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? כשתהיה גדול? כשתהיה גדול? אולי טבח. מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? כשתהיה גדול? כשתהיה גדול? מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? כשתהיה גדול? כשתהיה גדול? אז מה אכלת לנו היום? פסטליאנו בסגנון גלוטניאנו. כפיר, כשאני יוצא את העיניים ותואם את המנה שלך, אני מרגיש את הטעם של המנה חמה שאני אוכל בעבודה. אני מקווה לפחות שאבא מתכוון למנה של אוסם ולא של אחד החיקויים. או, אני ממש מוקסמת מהצליחות. תראה איך כל פסטה עומדת, תראה את הזווית. תראה את הצבעים. נו, ברור, הבן של אימא. מה הצביחות? כולה שפכתי מהסיר לצלחת. בהחלט טעים, אבל אני באמת חושב שקצת קטשופ ווודקה היה מסדרג קצת את המנה. אבל אני בהחלט מעביר אותך לשלב הבא. תודה רבה. קטשופ, לא התבגרת?
מה שהכי חמוד בזה שאתה מבשל, זה שלא נשאר לי אחר כך כלים בכיור. ריבונו של עולם, מי בחר את השופטים האלו? כפיר, תעשה טובה, תביא לי קורנפלקס. בעצם, אני רוצה להיות צלם. לחשוב כמו המצלמה, הרגע הוא הנצח. נשיר לארץ יפה, ארץ של שמש ואור. זמר סוחף מלא אהבה, הבה נקדיש לה מזמור. בואו נשיר לארץ קטנה, ארץ אלפי שנים. שיר של מילים ומנגינה, חלומות יפים רוקמים. וגם מי שהולך מעבר מנסה לשבת בארץ נחל, משהו בלב מחזירו לכאן, לא היום אז אולי מחר. או אולי בעצם אני רוצה להיות חייל בדובדבן. רב סרן בשבילך. כפיר היקר, חייל, צלם, טבח, לא משנה במה תעסוק, העיקר שתזכור את מה שהשם אלוקיך מצפה ממך, לאהבה, ליראה, ולעובדו בכל לבבך ובכל נפשך. אל תשכח ותזכור את ירושלים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, לך יקירי, אם לא אזכרכי. אם לא יעלה, אם לא יעלה, סירו שולו. שמע ישראל, אדוני, שמעו אדוני אחד. הנביא מלאכי אומר כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, והגמרא במסכת סנהדרין לומדת שהפסוק הזה נאמר על אהרון הכהן, שהוא ידע לבטא דברי תורה באמירה, והוא לא חלילה התרחק במאומה מהתורה, ובכל זאת ורבים השיב מאבון הצליח לקרב יהודים לעבודת הבורא. זאת אומרת, אפשר להיות כמו אהרון, חייכן, חביב, אהוב על כולם, ובלי חלילה להתרחק מהתורה, אלא להפך, לקרב את הבריות אליה. אז בעזרת השם, כצאצא של אהרון, זה אפשרי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. בהיותנו כהנים, המהות שלנו היא להשפיע,
להשפיע ברכה לכל עם ישראל, לכל אחד ואחד באשר הוא. אבל ההשפעה שלנו לא מסתיימת רק בברכת כהנים, היא בעיקר במחשבה שלנו ובהתנהגות שלנו. כפיר היקר, אין ספק שיש בך תכונות חשובות ומעניינות. החיים לפניך, דע לך, בכל אשר תפנה, אני אמא מאחוריך, לדחוף אותך לפסגה, וגם לעתים לתפוס אותך בעת נפילה. החשוב הוא שתדע, כפיר, שאתה חוליה חזקה, ברזל, חשובה וקריטית בעם היהודי. אשר יסחננתו לפורני הקדשתי לסבייס הזה אשר בו ניסו נסום שמי דישום עד אוהלו ואולו עיניי וליבי שום ואולו עיניי כל היומים היו עיניי וליבי שום היו עיניי וליבי שום כל היומים. ריבונו של עולם, נתת לי את הזכות הנפלאה להימנות על שבט הכהונה. כמתנת בר מצווה אני מבקש ממך שתאפשר לי לממש אותה, לשרת אותך ואת כולם ישראל, בדברים החשובים באמת, ובמקום החשוב באמת. אני עבדך, כפיר הכהן ברזל. שומעתי את תפילו שכו וסטחינו שכו, אשר יסחננתו לפוניי. הקדשתי יסבא יססה, אשר בו ניסו, לסום שמי דישום עד אוהלום ואויו עיניים ולי סרט למזכרת להתרגש מחדש.